תקשיבו מה עושים. יריקה, פוסקות. שימו לב. בואו, הגעתם? אפשר להיות במים ולהקשיב. למי יש מים? איפה יש מים? עמית, אנחנו ממשיכים. אתה מצמר רגע. מים היית צריך לשתות טוב. נסגור מהירדן. תקשיבו. סוחים לשם פרפר. סליחה. סוחים נגד הזרם, יוצאים החוצה. ריצה לפה, ניטורים את כל הגבעה וחזרה. ושוב, נכנסים, ריצה. חוזרים לפה בריצה, עולים את הגבעה בניטורים, שתי רגליים, טובים. ואז מלמעלה רצים למטה בלי לקפוץ על הענפים, בזהירות. קופצים ושוחים. עושים את זה 4 פעמים, השחייה כל פעם בסגנון אחר. פרפר, ריצה, גב, ריצה, חזה, ריצה, חתירה, ריצה. כולם מבינים? רגע, מה השעה? אוקיי, קדימה. בואו חלנו אותה. דמי, דמי. סבו דור. שאלות בסוף האימון, קדימה. קדימה, קדימה, אחרון במים עושה פעמיים פרפר. דור, פעמיים פרפר. עוף למים. נדב, כמה זמן זה אמור לקחת להם בערך כל הסיפור הזה? הסיבוב? כן. כאילו הם יחזרו לפה עוד 3 דקות. אותו 3 דקות? כל הסיבוב ביחד, הסך הכל, הכל ביחד, ייקח איזה 15 דקות. הם עשו עכשיו 30 דקות ריצה ושחייה ו... זה כבוד, אתם עכשיו תהיו מפורסמו. נו, נהיה כבר. אה, לא, לא תעשו לי.
השרה. למה? כן, צריך יד. טוב, נו, מי שחייב להם. אולי לא תצלם. כן, אל תצלם. למה לא? לא מתאים. אהו, סליחה. לא, אני צריך לצלם. יאללה, קדימה, בוא תצא. מה זה מסתכל?